שלום לכם תלמידים יקרים, אני ממש שמח שהצטרפתם אליי לשיעור, שמי אביחי בן לאה, והיום במסגרת שיעורי תנ״ך ולימוד ספר שמואל, נעסוק בנאום הפרידה של שמואל הנביא. אתם כבר מוזמנים לפתוח את התנ״ך בספר שמואל א' בפרק י"ב. גר המסאלה. זה מה שיש לי להגיד לכם על הפרק שאנחנו לומדים לקרות. אתם יודעים מה זה גר המסאלה? גר המסאלה זה שם של תבלין הודי, שלמעשה הוא תערובת של תבלינים רבים רבים. זה תבלין חזק, מיוחד, מריח מאוד, שמורכב לפחות מעשרה תבלינים שונים. ובתערובת הזאת, רבים מהאנשים ההודים מבשלים את המאכלים שלהם. למה כתבתי לכם את זה? כי מה שיש לנו בפרק הזה, זה באמת ערבוב של המון המון סוגיות בנאום של שמואל הנביא. שמואל הנביא עוד לא עומד למות, אל תדאגו. וזה מה שהופך עוד יותר לתמוה את, הש... את הסיבה שלשמה הוא נואם את נאום הסיכום שלו. ונצטרך לשאול למה בנקודה הזאת בדיוק שמואל הנביא עוצר ומבקש להגיד לעם כמה דברים. ובדבריו נשמעים מרכיבים שונים, ממש כמו התערובת של התבלינים שלנו. יש שם דיבור על ימי הנהגתו. ‫יש שם איזושהי הערה על הבנים שלו, ‫יש שם מתיחת ביקורת על המלוכה, ‫יש שם דרישה לעבוד את אלוהים, ‫יש שם אה, הסתכלות על העבר של עם ישראל. לא רוצה לקרוא לזה בלאגן, ‫אבל זה בהחלט בהחלט גדוש פרטים ‫שבאים מכיוונים שונים. ‫אבל שמואל, כמו שמואל, ‫יודע בדיוק מה שהוא עושה. אנחנו נצטרך לברר באיזה אופן הדברים שהוא אומר מלמדים על עמדתו ועל רגשותיו. ולשאלה גדולה יותר, באיזה אופן דברים שאומר אדם, כל אדם, אתם, אנחנו, מלמדים על הרגשות שלנו ועל העמדות שלנו. כי תוך כדי הקריאה, אני מבקש שתעשו לכם תרגיל קטן, תנסו להבין דרך המילים של, של הנביא, מה הוא תופס, איך הוא חושב על הדברים. איך הוא מבין את מוסד המלוכה? מה הרגשות שלו? מה הוא חושב על העם? מה הוא חושב על בניו? זה תרגיל מעניין שיעזור לכם להבין את התנ״ך טוב יותר. אז מה נלמד היום? מטרת השיעור היא להכיר את, את נאום הפרידה של הנביא שמואל. נעזר בקריאה במיומנויות שונות של הבנת הטקסט ונפרש מילים שלא תהיינה ברורות. <אנסוק> נעסוק בניצול הזדמנויות, כי זה בדיוק מה ששמואל עושה, נעסוק בעמדה האנטי-מלוכנית של שמואל הנביא, נראה את הנוכחות הרבה של המילים השם ומלך בנאום שלו, ונעסוק באזהרה מפני התרחקות מהשם שמצויה בצורה ארוכה ומפורטת בדברי הנביא. גם בסיום חלק א' וגם בסיום חלק ב' של השיעור, לפני ההפסקה, ובתום השיעור. אני אתן משימה קטנה, שתעזור לכם להבין את הטקסט, את הפרק, ממקומות קצת אחרים, תעמיק בהם. הפרק, אנחנו יכולים להפריד אותו לארבעה חלקים. אני יכול כבר להגיד לכם שיש דרכים נוספות לחלק את הפרק הזה. אנחנו נצמד היום לחלוקה הזאת, שאומרת שפסוקים א' עד ה', יש בהם את הסיכום החיובי של תקופת ההנהגה של הנביא שמואל. פסוקים ו' עד י"א תעסוק בתזכורת לאירועי העבר, פסוקים י"ב-י"ג יזכירו את הבקשה למלך שביקש העם מהנביא, וחלק הרביעי שהוא פסוקים י"ד עד כ"ה, מסה גדולה של פסוקים, ששם נראה את יראת אדוני, איך צריך לכבד את אלוהים ואת הדרישה לנאמנות לאדוני, כפי שמופיעה בדברי הנביא בנאום. אז אתם מוכנים? עוד רגע נקרא. בואו קודם כל נשאל, אנחנו מדברים על נאום הסיכום והפרידה של הנביא שמואל. אני כבר אומר, יש עוד פרקים רבים, תקופה רבה, עד ששמואל ימות. אנחנו רגילים מסיפורי תנ״ך אחרים וממקורות מקראיים אחרים, שנאומי פרידה באים ממש רגע לפני מותו של אדם. זה לא מה שקורה פה. אז למה בכל זאת? למה הנביא שמואל עוצר עכשיו ומבקש מהעם לשמוע את מה שיש לו להגיד? זה נקרא ניצול הזדמנויות. וזו מיומנות שחשובה לחיים, לדעת מתי נפתח לנו ערוץ, מתי נקראתה בפנינו הזדמנות לעשות דבר משמעותי ולנצל את התנאים שהבשילו כאן ועכשיו כדי להשיג משהו שאנחנו רוצים. שמואל רוצה שהעם ישמע אותו. והוא רוצה שהעם ישמע אותו כשהוא בטוב, כשהעם בטוב, כשהוא פנוי לשמוע. אם אנחנו קופצים רגע לסוף פרק יא, שם, אחרי המלחמה בהמונים, ביקש שמואל מהעם לחדש את המלוכה של, ש... של שאול בגילגל. זאת אומרת, אנחנו נמצאים באווירה חגיגית של ניצחון במלחמה, אנחנו מחדשים את המלוכה ואת ההכרה במלך שלנו שאול, ושמחים בו, וכולנו פה באווירה טובה. בדיוק את הרקע הזה היה צריך הנביא כדי לסכם את תקופת מלכותו, ‫אה, סליחה, את תקופת הנהגתו. הוא לא מלך, הוא נביא, הוא נביא שופט כזה. והוא באמת מש... משתמש בתנאים שנוצרו, ואת ה... ‫נאום הזה הוא נואם באותו מעמד בסיומו של החידוש של המלוכה של שאול. אז אנחנו מתחילים, אני מקווה שפתחתם כולכם, פתחתם את התנ״ך בשמואל א', פרק י"ב, כי אנחנו מתחילים לקרוא את הפסוקים הראשונים, פסוקים א' עד ה', וננסה לבודד את המרכיבים שם. ‫ויאמר שמואל אל כל ישראל, הנה שמעתי בקולכם, לכל אשר אמרתם לי, ואמליך עליכם מלך. ועתה? הנה המלך מתהלך לפניכם. ואני זקנתי, ושבתי, ובניי הנם איתכם, ואני התהלכתי לפניכם מנעוריי עד היום הזה. הנני, ענובי, נגד אדוני ונגד משיחו. את שור מי לקחתי? וחמור מי לקחתי? ואת מי עשקתי? את מי רצותי? ומיד מי לקחתי חופר? ואעלים עיניי בו, ואשיב לכם. ויאמרו, לא אשקתנו, ולא רצותנו, ולא לקחתם יד איש מאומה. ויאמר עליהם, עד אדוני בכם, ועד משיחו היום הזה. כי לא מצאתם בידי מאומה, ‫ויאמר עד. אוקיי, okay, בואו נתחיל לנתח. שימו לב, שמואל פונה לעם באותו מעמד ואומר להם, הנה שמעתי בקולכם לכל אשר אמרתם לי, ‫ואמליך עליך מלך. בואו רגע, נרפרף קצת אחורה לפרק ח', ששם מבקש העם... שהוא שבטים, מה, מהנביא שמואל למלוך עליהם מלך, ‫להמליך עליהם מלך בפעם הראשונה. הם אומרים, לנו, הם אומרים לו, תמליך עלינו מלך שילחם את המלחמות שלנו וישפוט אותן. זה התפקידים של מלך. אנחנו רואים בסביבה את מלכים לכל העמים. לנו אין מלך שישפוט, שינהיג במלחמה. הנביא שמואל כבר אז לא אהב את זה, כי הוא מבחינתו, יש להם מלך. מי זה המלך? אלוהים, אלוהים הולך אליהם. זו חוצפה מבחינתו שהם מבקשים מלך. והוא לא רצה. אבל אלוהים אומר לו. הוא אומר, הם לא נגדך, הם נגדי. אתה יודע שזה העם קשה אבל תקשיב להם. תן להם מלך, זה בסדר. אז האם שאול, שמואל קשוב לבקשת העם? או שאלוהים היה קשוב לבקשת העם? אלוהים ביקש משמואל. להמליך מלך על העם, על אף ששמואל לא רצה. הוא אומר, שמואל, תראו, אני כבר זקן. עוד מעט שבתי, מה זה שבתי? חזרתי לבורא עולם. אני אמות מתישהו. אני אפרד מהעולם הזה. ובניי, ובניי אינם איתכם. מה הכוונה? הם כבר חלק מכם. או שהוא רומז, ש... ‫אולי הם יכולים להיות ש... אחריי, ‫מנהיגים אחריי. ‫ואני התהלכתי לפניכם ‫מנעוריי עד היום הזה. ‫מזכיר שמואל, שכשהוא נולד, ‫הוא הפך להיות אה, נביא לאלוהים ‫מבטן אימו. ‫אימו חנה, אשתו של אלקנה, ‫שהייתה עקרה שנים רבות, ‫נשבעה לאלוהים, ‫שאם הוא ייתן לילד, ‫היא תשים אותו בבית של עלי הכהן, ‫שיגדל אותו. ושהוא יהיה משרת את אלוהים בקודש, ובאמת זה מה שקרה. כך שהוא נגמל מחלב, הוא נמסר לבית עלי הכהן, והוא התחנך אצלו, ולימים הוא נהיה נביא. אז הוא אומר להם, תראו, אתם יודעים ששירתתי אתכם מאז שאני ילד קטן. שירתתי את העם בתפקיד משרת בקודש ונביא, הוא מזכיר להם את זה. רוצים שיכירו בכוחו, <coughs> רוצה, סליחה. הנה אני, הוא אומר להם, תענו לי. מול אלוהים ומולי. האם עשיתי פעם משהו רע? האם גזלתי ממישהו שור, חמור? האם ניצלתי? האם לקחתי כופר? האם העשקתי אדם? האם עשיתי מעשה רע? תענו לי. תהיו עדים. אומרים לו, לא עשקת לא אותנו ‫ולקחת מאיתנו כלום. לא עשית שום דבר שהוא רע. אנחנו מודים, היית נהדר. ‫אומר להם, תשארו לי כעדים, הוא אומר להם, והם באמת נשבעים. זאת אומרת, נקודת המוצא של הנאום הזה זה לסכם את תקופת שלטונו של שמואל כנביא בעם כתקופה חיובית ומוצלחת, הוגנת מוסרית, וטובה. והוא מבקש מהעם להודות במידותיו הטובות שהיו לו, בנאמנות שלו לעם, ובזה שאי אפשר להגיד מילים רעות. רק אז הוא יכול להתחיל להגיד את שאר דבריו. ואכן העם אומר לו, מה שאמרת האמת, לא עשית שום מעשרה אף פעם. הוא רוצה למעשה, למעשה לנקות את כפיו, ניקיון כפיים. להעיד על אדם שהוא טוב ולא מיוחס עליו שום מעשה רע. בואו נקרא עכשיו את פסוקים ו' עד י"א ונשאל למה, למה שמואל מזכיר אותם. ויאמר שמואל אל העם, אדוני אשר עשה את משה ואת אהרון ואשר העלה את אבותיכם מארץ מצרים ועתה התייצבו והשבתה אתכם לפני אדוני את כל צדקות אדוני אשר עשה איתכם ואת אבותיכם, כאשר בא יעקב מצרים ויזחקו אבותיכם אל אדוני, וישלח אדוני את משה ואת אהרון, ויוציאו את אבותיכם ממצרים, ויושיבום במקום הזה. וישכחו את אדוני אלוהיהם, וימכור אותם ביד סיסרא, שר צבא חצור, וביד פלישתים, וביד מלך מואב, וילחמו בה. ויזעקו אל אדוני ויאמרו, חטאנו כי עזבנו את אדוני ונעבוד את הבעלים ואת העשתורות, ועתה הצילנו מיד אויביך ונעבדך. וישלח אדוני את ירובעל ואת בדן ואת יפתח ואת שמואל, ויצל אתכם מיד אויביכם מסביב ותשבו בטח. תראו, קודם כל אמרתי לכם, יש פה תערובת של תבלינים. ‫בתערובת של סוגיות ונושאים. ‫אומר שמואל, תראו, ‫אני עומד להגיד לכם דבר חשוב, ‫שקשור ביחס שלכם לאלוהים, ‫אבל אני רוצה לתת לכם ‫כמה תזכורות חשובות. ‫אלוהים היה איתכם כל הזמן, ‫בתקופות היסטוריות ‫מאוד מרכזיות ומשמעותיות, ‫בצירי זמן קריטיים ‫לתולדות עם ישראל. ‫הוא ליווה את שמשה ואהרון, אותם משה ואהרון שהוציאו אתכם מארץ מצרים ולוו אתכם במדבר והביאו אתכם עד לפה. מה זה פה? ארץ ישראל, ארץ כנען. אלוהים שהיה איתכם במצרים, שלשם הגעתם כשיעקב ובניו ירדו לארץ מצרים בעקבות יוסף, בעקבות הרעב שהיה בארץ כנען, והושיע אתכם משם, ואחרי זה ירשתם את ארץ כנען, ומה עשיתם? התרחקתם מאלוהים. התרחקתם, עבדתם עבודה זרה, עבודת אלילים. הבעל והעשירה זה שמות של אלילים כנעניים, שעבדו אותם במרחב הכנעני בארץ ישראל. עמים זרים, וגם הישראלים שנדבקו בתרבות הזאת. והנה... הביא לכם אלוהים מושיעים את השופטים, ושימו לב לדבר מעניין, הוא מכניס בתוך השופטים גם את עצמו, הוא מזהה את עצמו כשופט, הוא מזכיר את יפתח ואת ירובל ואת בדן וגם את עצמו, ואת שמואל הוא אומר. הוא מזכיר תקופות השעה שאלוהים הושיע את בני ישראל. למה הוא מזכיר את זה? כדי ליצור מחויבות בלב העם כלפי אלוהים, רגע לפני שהוא אומר להם את דבריו על אלוהים, את הברית ואת היראה ואת החשיבות. כי שמואל, יש לו נטייה אנטי-מלוכנית. הוא, מבחינתו אלוהים הוא המלך, ולא אף מלך אחר. הקשה לו עם זה שהעם ביקש מלך, ומבחינתם הוא הזה שמוביל אותם. בואו נקרא את פסוקים י״ב י״ג. ותראו כי נחש מלך בני עמון בא עליכם, ותאמרו לי לא, כי מלך ימלוך עלינו, ואדוני אלוהיכם על ככם, ועתה הנה המלך אשר בחרתם, אשר שאלתם, והנה נתן אדוני אליכם מלך. תראו, שמואל מציג את זה כמו איזשהו, איזושהי תלונה. רציתם מלך, קיבלתם מלך. על אף שיש לכם מלך, אלוהים תמיד הושיע אתכם, לא אדם אחר. כרגע הזכרתי לכם אירועי עבר מאוד מכוננים. מי הושיע אתכם שם? מלך? לא. אלוהים. למה? כי הוא המלך. בדבריו של שמואל יש איזושהי תרעומת, איזשהו קושי לקבל את הבקשה של העם למלך. אבל הוא אומר, ביקשתם? הנה, יש לפניכם מלך. אבל רגע, אני חייב להזכיר לכם שזה שיש לכם מלך, לא אומר שאין לכם אלוהים. מיד אחרי ההפסקה, אנחנו נברר את חלקו השני של הנאום שעוסק באמת בדרישה להיות נאמן לאלוהים ולעבוד אותו. יש פה לסיכום החלק הזה <צרה> שתי שאלות äh, äh, לביצוע שתעזורנה לכם להעמיק בנושא ולהבין אותו לעומק. תבצעו את המשימה הזאת, אני אחכה לכם פה מיד בתום ההפסקה. מצפה לכם. תחזרו. שלום תלמידים ותודה שחזרתם אליי. לפני ההפסקה התחלנו לברר, להכיר מקרוב את נאום הפרידה של שמואל. אותו נאום שנמסר להם במעמד של המלכת שאול מחדש. שמואל מרגיש צורך לנצל את התנאים הקיימים ולדבר אל לב העם. בדיבורו הוא למעשה בונה נאום מאוד מתוחכם, מאוד עשיר, מאוד מגוון, עם הרבה פרטים. אבל בואו ננסה להבין עד עכשיו מה היה לנו בנאום הזה. חלקו הראשון של הנאום, ראינו, ששמואל מבקש מהעם להכיר בתקופת הנהגתו כתקופה טובה, שבה הוא העניק להם את השירות הרצוי ולא פגע בהם בשום דרך. הוא מבקש שיהיו עדים לפועלו הטוב כנביא האלוהים. והעם עושה זאת. לאחר מכן הוא מזכיר להם רצף של... מצבים, אירועי חיים, שבהם עם ישראל היה במצב של מצוקה, וניצל בזכות האלוהים, אותו אלוהים שהוא מלכם האמיתי, גם כשהם פשעו והתרחקו ממנו, ועבדו על עבודה זרה. ועכשיו, פונה הנביא שמואל, ומזהיר ומאיים על העם שלא יברח מאלוהים, לא יתרחק ממנו. ולא אה, יפסיק לעבוד אותו, כי אחרת יקרה לו משהו רע. עוד לפני שנקרא את זה, נשאל את עצמנו, מה האינטרס של שמואל לעשות את זה? למה הוא צריך לאיים? למה הוא מרגיש צורך להזכיר את זה לעם? אז תראו, קודם כל, כל בואו נזכור שזה נאום, וזה נאום פרידה. אדם שמרגיש שתקופת הכהונה שלו מסתיימת, או שחלילה חייו מסתיימים, רוצה להבטיח שמשהו ממנו יישאר בעולם הזה. משהו שהוא ניסה להוביל ולעבוד בשבילו, ימשיך לקרות גם אחרי שהוא ילך. שמואל נביא מאוד מסור לאלוהים. אחרי הכל, מי שהוא ילד קטן, הוא עבד את אלוהים בבית אלי הכהן. הוא לא מכיר משהו אחר, ‫והוא בכל נפשו ומאודו התאמץ כדי... לחולל בעם יראת אלוהים. והוא רוצה להבטיח שלא, לא, לא עכשיו בנקודה הזאת דווקא, כי לא עכשיו הוא הולך ו ומת, אלא בכלל, הוא רוצה להבטיח שהעם יודע שהמלך האמיתי הוא אלוהים, ושלאלוהים יש דמויות נוספות ‫שמתווכות אותו, כמו נביא, ודי היה בכך. כדי להישאר עם טוב ולהתקדם ולהיות מונהג גם ללא מלך. ושמואל עושה הפוך על הפוך. מצד אחד הוא מערער על גרסת המנהיגות הזאת שנקראת מלוכה, והוא אנטי-מלוכני. מצד שני, הוא מקבל את העובדה שיש מלוכה, והוא משתמש בה כדי להבטיח את הנאמנות הבלעדית. של העם לאלוהים, והוא משתמש בה דרך איום. אז מה שנעשה עכשיו, אנחנו נקרא את חלקו הנוסף של נאום שמואל, את פסוקים י"ד עד כ"ה, וננסה להבין מה הוא מנסה לחולל ‫בעם ש... שאותו הוא מנהיג כנביא דרך הנאום. עיניים בטקסט, שמואל א', פרק י"ב, פסוק י"ד. אם תראו את אדוני ועבדתם אותו ושמעתם בקולו ולא תמרו את פי אדוני ויהייתם גם אתם וגם המלך אשר מלך עליכם אחר אדוני אלוהיכם. ואם לא תשמעו בקול אדוני ומריתם את פי אדוני והייתה יד אדוני בכם ובאבותיכם. קודם כל, אני מקווה ששמתם לב שיש פה משפט תנאי. תנאי. מצב שבו יש סיטואציה כזאת וסיטואציה כזאת, ובכל אחת ממא, מהן בסיומן יש תוצאה. אתן לכם דוגמה. אם אני אומר לכם, אם תתנהגו יפה, תקבלו ממתק. יש פה תנאי. כי רק אם נתנהג יפה, נקבל את הממתק. יש פה גם את ההפוך. מה יקרה אם לא נתנהג יפה? נכון, לא לקבל את הממתק. ושמואל, זה בדיוק הסיטואציה שהוא יוצר. הוא מתחיל במילים, אם תראו, שימו לב, תלמידי תנ״ך, אין מדובר בראייה, בעיניים. אם תראו, מלשון יראה, מלשון כבוד, או פחד של כבוד, אל אלוהים. לעבוד את אלוהים מתוך חיל ורעדה, מתוך כוונה שלמה וידיעה שאין מלבדו והוא הגדול מכולם. אומר שמואל, אם תראו את אדוני, ועבדתם אותו, ושמעתם בקולו, רק אז תהיו אחריו. מה זאת אומרת תהיו אחריו? תהיו בהשגחתו, תהיו תחת חסותו, הוא יגן עליכם. אבל אם לא, ומריתם, מרי זה מרד, אם תמרדו באלוהים, תנסו אותו. ‫ותבגדו בו, ותלכו עם אלים אחרים, ותעזבו אותו. אז הייתה יד אדוני בכם ובאבותיכם. מה זה יד אדוני? ‫הכעס שלו. הוא יכה אתכם. הוא יפגע בכם ביד קשה. וזה לא מספיק לשמואל. הוא מאוד רוצה לבסס את הנקודה, את המסר, שהאלוהים, שהמלך האמיתי הוא אלוהים. הוא מלך לא בשר ודם. הוא מלך נשגב. מעל ההוויה, מעל הקיום האנושי, אבל הוא היחיד והאמיתי שבאמת יש לעבוד. כדי לבסס את זה, הוא אומר את הדברים הבאים, פסוק ט״ז. גם עתה התייצבו, בואו, וראו את הדבר הגדול הזה, אשר אדוני עושה לעיניכם. הלא קציר חטים היום, נכון? הלא קציר חטים היום. מה זה קציר חטים? התקופה שבה קוצרים את החיטה. תקופה יבשה, היא בערך בחודש יוני, בסביבות חג שבועות, יש שמש קופחת, מזג, מזג האוויר חם מאוד, אין גשם, רחוק אחרי החורף. אומר להם, הלא קציר חטים היום. אקרא אל אדוני, וייתן קולות ומטר. הודעו הוא. כי רעתכם רבה אשר עשיתם בעיני אדוני, לשאול לכם מלך. תראו מה אני הולך לעשות, אומר להם שמואל. אני הולך להוריד עכשיו גשם ומטר, בתקופה שהכי לא טוב לקבל גשם ומטר, כי אנחנו צריכים לקצור את החיטה. ככה תבינו שעשיתם מעשה רע מאוד כשביקשתם לכם מלך. ויקרא שמואל אל אדוני, ויתן אדוני קולות ומטר. קולות זה כמו רעמים. קולות ומטר ביום ההוא. ‫וירחו לעם מאוד את פני אדוני, את, מאוד את אדוני ואת שמואל. העם נבהל מאוד ממה ששמואל עשה וממה שאלוהים עשה בשיתוף פעולה איתו. כי קודם כל זה פוגע להם בחקלאות, כי גשם בקציר חיטים זה גם כעס אלוהי, גם קללה, גם אסון ליבול, פגיעה בתוצרת החקלאית. זה מזוהם כל כך הרבה דברים שמפחידים את העם, שהעם מבועת מהמעשה ששמואל עשה. ולכן העם מתחרט ואומר, פסוק י"ט, <coughs> ויאמרו כל העם אל שמואל, התפלל בעד עבדיך אל אדוני אלוהיך, ואל נמות, בבקשה תתפלל, הרי התפקידך כנביא להתפלל מול אלוהים להגן על העם, תתפלל עלינו, שלא יהרוג אותנו. חשבו שההתחלה של הגשם, היא נבואה רעה למוות. כי יספנו על כל חטאותינו רעה לשאול לנו מלך. יספנו מלשאולנו הוספנו. אנחנו יודעים, אנחנו היום מבינים על כל הרעה שעשינו ועבדנו אלילים והכול, גם הוספנו רעה כי ביקשנו מלך, וזה אסור. <coughs> זאת אומרת, ששמואל הביא את העם להבין שהם טעו בבחירה למלך, והוא עושה להם הפוך על הפוך. כי אין לו כוונה לקחת להם עכשיו את המלך. הרי אלוהים אישר ואמר לו, קום, תן להם מלך. אבל הוא רוצה להביא אותם להכרה שהם לא היו צריכים באמת מלך, כי יש להם מלך. הוא אלוהים. ושימו למה הוא עושה עכשיו. ויאמר שמואל אל העם, אל תיראו, אל תפחדו. שימו לב לדבר המעניין. כי בתחילת פסוק י"ד הוא אומר להם, אם תראו את אדוני, זאת אומרת, אם תעבדו את אדוני, עכשיו הוא אומר להם, אל תיראו, משמעות פה, אל תפחדו. פסוק י"ד הוא אומר להם, אתם צריכים לעבוד את אלוהים. ופה הוא אומר להם, אל תחששו, אני יודע שעכשיו אתם מבוהלים. אל תיראו, אתם, אתם עשיתם את כל הרעה הזאת, נכון, עשיתם, עשיתם את הטעות לבקש מלך, אך אל תסורו מאחרי אדוני. ועבדתם את ה' בכל לבבכם. זאת אומרת, ביקשתם מלך, בסדר, זה אחד. אבל מה שמצופה מכם עכשיו, זה לא ללכת מאחורי ה' לא לעזוב אותו, אלא לעבוד אותו, להיות נאמנים אליו. ולא תסורו, כי אחרי התוהו אשר לא יועילו ולא יצילו, כי תוהו המה. לא פחות ולא יותר, שאתם עוזבים את אדוני, לאן אתם הולכים? אחרי התוהו, ריק, אוויר, הבל, אתם הולכים לעבוד פסלים, מה זה נותן לכם? זה כלום, זה לא אמיתי, יש אלוהים אחד בעולם הזה, רק אותו אתם צריכים לעבוד, ורק ממנו לראות, להיות ביראה. נמשיך לקרוא? כי לא ייטוש, פסוק כ"ב, כי לא ייטוש אדוני את עמו. בעבור שמו הגדול, כי יואיל אדוני לעשות אתכם לו לא לעם. אל תדאגו, אלוהים לא רוצה לנטוש אתכם, יטוש זה לנטוש. אתם העם שלו, הוא בחר לעשות אתכם עם גדול. הוא עשה לכם את כל הניסים הנפלאות, בשביל מה? אבל הוא לא יעסק להעניש אתכם אם תבגדו בו, אם תעזבו אותו. הוא המלך. גם אנוכי, אומר שמואל, לא רק אלוהים, גם אני כנביא, גם אנוכי, חלילה לי מחתול לאדוני, מחדול להתפלל בעדכם. והוריתי אתכם בדרך הטובה והישרה. הרי מה תפקידי כנביא, אומר שמואל? אם אני לא אגן עליכם מול אדוני, אני אחטא לו, כי הוא מינה אותי להיות נביא, להגן על העם ולחנך אתכם בדרך טובה וישרה. אז ברור שאני איתכם. ברור. אתם מבקשים ממני להתפלל לאלוהים? בוודאי. אתפלל, זה תפקידי כנביא. אם אני לא אעשה את זה, אני אחשב כחוטא בעיני אלוהים. תפקידי להורות אתכם, להיות המורה שלכם, בדרך הטובה והישרה. אך, אבל, יראו את אדוני. תעבדו ביראה את אדוני. ועבדתם אותו באמת, בכל לבבכם. בכל העוצמות והכוונות והמחשבות שלכם תעבדו אותו. כי ראו את אשר הגדיל עמכם. שימו לב, הזכרתי לכם כמה נפלאות הוא עשה. בימי יעקב, ובימי משה ואהרון, ובימי השופטים. תכבדו אותו ותעבדו אותו. הוא עושה לכם רק טוב. ושימו לב הו"ב פה. הו"ב בפסוק האחרון שלנו, פסוק כ"ה, ואם הרע תרעו, זה, לא זה לא ובנוסף, אלא זה ובניגוד, שאומרת אבל, אבל אם הרע תרעו, אם תעשו רע לאלוהים, גם אתם וגם מלכיכם תספו. אתם תמותו, גם אתם וגם המלך הזה שביקשתם. בואו נחזור רגע. למעמד הזה שנמצא בו שמואל. איפה הוא בוחר להגיד את הנאום שלו, נאום הפרידה שלו? מי נמצא שם? העם. ומי עוד? המלך שאול. הוא משמיע, הוא מנצל את ההזדמנות להשמיע זה באוזני כולם, כי גם המלך צריך לשמוע את הדברים האלה, כי מצופה ממנו להנהיג את העם ולדאוג שהם ילכו תמיד בדרך הטובה והישרה, בדרך אלוהים. הוא מלך מסר ודם. הוא נבחר על ידי אלוהים, אבל הוא כמו העם בדיוק, מחויב לאותו חוקים לאותם חוקים. הוא לא מעליהם, הוא בשבילם בשליחות אלוהים. זאת אומרת, המלך האמיתי, ‫מישון מר שמואל, הוא אלוהים. הוא לא מלך בשר ודם. ומלבדו אין עוד דבר כזה. ‫שאר האלים הם רק הבלים, זו המצאות. אל תעבדו אותם, זה אסור. והמלך שנבחר, כי אתם ביקשתם, וזה חטא שביקשתם, לא כי זה לא אומר חטש. שלא הרגשתם שהאלוהים שלכם קיים כמלך. המלך הזה יישאר, אבל גם הוא, גם הוא צריך לעבוד את אלוהים ביראה. ובזה אנחנו למעשה מסכמים את נאומו של שמואל. נאום ארוך. נאום מסועף עם הרבה סעיפים. נאום גר מסאללה אמרנו, נכון? תבלינים, המון תבלינים יש בו, והוא מתוחכם והוא לוקח טעם למקום של פחד כדי להחזיר אותם למחויבות לאלוהים. שמואל יודע מה שהוא עושה. הוא לא שלם עם הבחירה במלך, לא בגלל שאול עצמו בנקודה הזאת, כי בהמשך הוא כן התחרט על שאול יחד עם אלוהים. הוא בנקודה הזאת בכלל כועס על הבקשה למלך. למה העם בכלל היה צריך לבקש מלך? אבל הוא משלים עם זה, כי אלוהים אמר לו, תן להם מלך, תמשך מלך, אני אבחר אותו. לך, לך לאן שאני אגיד לך, שם, שם, שם נמצא המלך הבא. אבל שמואל לא רוצה להיפרד מהעם ומתפקידו לפני שהוא הבהיר שהוא עשה כל שניתן כנביא להוביל את העם בדרכים טובות. ושירת אותם בלי שום בעיות, ומעולם לא עשה להם שום דבר רע. אבל הוא גם רוצה להשאיר את ההכרה והידיעה הברורה שהמלך הבלעדי של עם ישראל זה אלוהים. ובזה סיימנו את השיעור שלנו. יש לכם פה משימה לסיכום החלק הזה. כתבו מכתב לנביא שמואל, שבו תשתפו אותו במחשבות שלכם על הנאום שלו. התייחסו לעמדה שלכם ביחס למלוכה. מה אתם מרגישים ביחס למלוכה? מה אתם מרגישים ביחס ליראת אדוני, לכבוד שצריך ולאמונה באלוהים? ולהורדת גשם בקציר חיטים. תשאלו אותו הכול במכתב, תדברו אליו. ואתם מוזמנים גם להודות לו על התקופה הזאת, שהוא שירת בנאמנה את עם ישראל כנביא, ועשה מעל ומעבר כדי... לשרת את העם. אני מודה לכם שהייתם איתי בשיעור הזה, ואני מקווה לראות אתכם גם בשיעורים הבאים שלנו. להתראות.